אף אחד חוץ ממנו. בודד. את לא חייבת לחשוב ככה, אבל אני מגלה לך. אלוהים הכי בודד. מצד שני, גם לא רע לו שהוא בודד. זה לא בכלל. מה? הוא רוצה חברה? לא. טוב לו לבד. טוב לו עם עצמו, הוא לא רוצה, לא רוצה עוד, לא רוצה תוספות. טוב, בוא נדבר על בדידות. מה זה בדידות? בדידות זה ביטוי של אני לא מסתדר עם מה שקורה לידי. זה השורש של הבדידות. בדידות, ההפך שלו, זה חיבור, אוקיי? חיבור, הרמוניה. עכשיו, כשאתה באינטראקציה, עכשיו, בן אדם קיים, וכל דבר שהוא קיים הוא באינטראקציה עם המציאות. עכשיו, לפעמים המציאות תואמת את מה שהוא רוצה, לפעמים היא לא תואמת את מה שהוא רוצה. עכשיו, ככל שהיא יותר לא תואמת את מה שהוא רוצה, כך הוא מרגיש יותר בודד. למה בודד? באיזה מובן? שהוא מרגיש שהוא מבודד במציאות והיא עושה מה שבא לה והוא רוצה דברים אחרים. אז זה בעצם הביטוי של הבידוד. בעצם בדידות זה בעצם לפי כמות הדברים שאתה מרגיש שהמציאות לא כרצונך. זאת אומרת, שאם אתה תקום במדבר, אם תקום בבוקר ואתה מוצא את עצמך במדבר, לדוגמה, וטוב לך שם, אתה לא בודד. אבל אם אתה מוצא את עצמך באמצע בית מלון ומלא אנשים סביבך ולא טוב לך שם, אז אתה בודד. עכשיו, זאת אומרת שהבדידות היא לא פונקציה של כמה אנשים אתה רואה סביבך, אלא פונקציה של עד כמה אתה מרגיש מבודד מהסיטואציה. למשל, במה מבודד אותך מהסיטואציה? הרצון שלך, זאת אומרת, הקונפליקט שלך מול המצב. יש, נגיד, בן אדם שהוא חולה במחלה סופנית, והוא יכול להרגיש בודד, ויש אדם שהוא חולה במחלה סופנית, והוא לא מרגיש בודד. יכול להיות בן אדם בריא שהוא מרגיש בודד, ולהפך. עכשיו, מה הרעיון של הבדידות? תכף נסביר איך להתמודד עם בדידות, האם אפשר להתמודד עם בדידות, מה טוב בבדידות, מה רע בבדידות, יש את כל הווריאציות. עכשיו, בדידות, עוד פעם, מה שאני מסביר, זה פשוט. יש את נקודת המבט הראשונה, שבה הכל אחד, זה 100% בדידות, אבל גם 100% חיבור. למה? כי אם יש רק דבר אחד, אתה יכול להגיד הוא הכי בודד, אתה יכול להגיד הוא הכי שלם, כי אין, שום, כי אין לו ריחוק משום דבר. אבל כדי שתהיה בדידות, אתה גם אתה צריך שיש שני דברים ושאחד יהיה רחוק מהשני. כדי שתהיה בדידות, אתה צריך שיהיו לפחות שני דברים, ושאחד ירגיש מבודד מהשני. עכשיו, אבל אם יש רק ישות אחת קיימת, לא יכול להיות בדידות. זאת אומרת, אתה יכול להגיד, יש רק ישות אחת קיימת, היא הכי בודדה. אבל מצד שני, היא גם לא בודדה משום דבר, כי אין שום דבר שהיא מבודדת ממנו. ולכן אלוהים זה שיא הבדידות ושיא השלמות. כאילו, זה שיא החיבור, זה שני אחת. אם אתה מסתדר עם עצמך, אז אתה לא, אתה אוהב להיות עם עצמך. נו, זה לא שאתה אומר. תמתיני. זה משהו... רגע, רגע, חכי, לא, רגע. שנייה, סבלם. אני לא מדבר עכשיו על המקרה הפרטי, אני מדבר קודם כל ברמה הכללית. מה החוקיות שלפיה עובדת בדידות. אחר כך נבדוק האם בן אדם יכול להרגיש שהוא אף פעם לא בודד, במה זה תלוי, זה שאלה אחרת. קודם כל ברמת העיקרון, כשקיימת רק אישות אחת, לא יכול, אז מהיבט מסוים זה 100% בדידות, כי הוא לא מחובר לשום דבר, מהיבט משני זה 100% חיבור, כי הוא לא מנותק משום דבר. לכן, מהתפיסה של האין הבדל בין שום דבר לשום דבר, אתה גם לא בודד ולא, אתה גם 100% בודד, גם 100% מחובר, וזה לא טוב ולא רע. עכשיו, ברגע שנייה, ברגע שקיימת יותר מישות אחת, מחויב המציאות שתמיד תרגיש גם בודד. ברגע שקיימת יותר מישות אחת, דיינו, תמיד, מחויב שתמיד תרגיש גם בודד. למה? עצם זה שאת אומרת, זאת אני וזה לא אני, זה סוג של בדידות. הבדידות מחיה את הקיום שלך. בזכות הבדידות את קיימת, כי אם היית חובה, הרמוניה מלאה ומחוברת לכל הדברים, לכל הסיפורים, לא היית מרגישה שאת קיימת. כי מה זה? אני פה, אני לא שם. זה סוג של בדידות. אני כאילו מרגישה דחייה משם ומרגישה יותר ממשות פה. זאת אומרת, הבדידות מקיימת את הקיום שלך. את בודדה, מבודדת בתחושת האני משאר הדברים. עכשיו, כל הרצונות שלך, הם גם מביאים הבדידות. למה? כי את אומרת, אני רוצה את זה ולא את זה. אז את מרגישה בעצם בדידות ממה שאת לא רוצה. כי את מרגישה רחוק ממה שאת רוצה, מרגישה חיבור למה שאת רוצה. עכשיו, לא יצויר שלא הייתה שום בדידות, אז אני לא יכולה לרצות שום דבר, כי אין אפשרות לרצות משהו, כי אני מחוברת להכל, אז מה, מה שאת לרצות? אוקיי, לכן, קודם כל, כעיקרון זה מתחיל מההתחלה. ברגע שיש רק אישות אחת, זה 100% בדידות ו-100% חיבור, שזה מה זה אומר, מי יודע. אבל ברגע שיש יותר מישות אחת, אתה תמיד חייב להיות גם בודד וגם מחובר. כי אם אתה תהיה רק בודד ב-100%, אז עוד פעם אתה לא קיים, כי אין לך יחסיות למשהו.
ואם אתה, אז, ואם אתה, אז ככה, ואם אתה מחובר ב-100%, גם אתה לא קיים. לכן, בסופו של דבר, לא משנה אם נסרב את הגלגל, אתה תמיד תהיה גם בודד וגם מחובר. תמיד לא משנה איך נסרב את זה. עכשיו, מה את אמרת קודם? מה את אמרת? בן אדם שהוא טוב לו עם עצמו. עכשיו, אין בן אדם שרק טוב לו עם עצמו. אין בן אדם שקיים שרק טוב לו עם עצמו. למה? כי בעיקרון לא יכול להיות לך רק טוב עם עצמך, כי אתה בודד ביחס לעצמך. מה זאת אומרת בודד ביחס לעצמך? זאת אומרת, כל הדברים הרעים שאתה רואה בעצמך, אתה מרגיש בודד ביחס אליהם. זאת אומרת, אתה תופס את עצמך בצורה כלשהי, ואתה רואה בעצמך יתרונות וחסרונות, ותמיד יהיה בך יתרונות וחסרונות, ואתה לא יכול לראות בעצמך רק יתרונות, כי אין בך רק יתרונות, ולא משנה מה אתה עושה, אתה גם יש בך חסרונות, ומאחר שיש לך שיפוטיות, ומאחר שאתה תמיד תמצא בעצמך חסרונות, לכן אתה תמיד תרגיש בודד מעצמך, אתה תמיד תרגיש מנוכר, גם מנוכר לעצמך. מבית מסוים, אתה גם לא יכול לראות רק חסרונות, ולכן אתה תמיד תראה גם יתרונות, ולכן אתה לא יכול להרגיש 100% בדידות מעצמך, או 100% שנאה עצמית מעצמך, כי יש בך תמיד גם יתרונות. עכשיו, זה הכל עניין של מינונים של המשחק. עכשיו, באופן עקרוני וכללי, ככל שיש יותר דברים שאתה נמצא איתם בקונפליקט, בחיים באופן כללי, ככה חוויית הבדידות מתעצמת. ככל שאתה פחות מרוצה מדברים, ככל שדברים פחות מובלים את רצונך, ככה אתה חווה יותר בדידות, כי אתה בעצם מרגיש דחוי. אז מה זה בדידות? גם כשאתה דוחה, אתה מרגיש בודד. אם אתה אומר, אני לא רוצה להיות איתם, אז אתה מרגיש בודד. אם אתה אומר, אני רוצה להיות איתם, אתה מרגיש מחובר. עכשיו, אם אתה רואה דברים במציאות, שאתה אומר, אני לא רוצה אותם, אז אתה מרגיש בודד ביחס למציאות. אם כל מה שהמציאות עושה לך, אתה אומר, אני רוצה, אתה מרגיש בהמון, אני לא בודד, יש לי תיאום ציפיות ביני לבין המציאות. עכשיו, אין אפשרות שתהיה ב-100% בדידות, כי אתה תמיד, יש משהו שאתה רוצה אותו, כי תמיד יש איזה משהו טוב, אין אפשרות שתהיה ב-100% חיבור, כי תמיד יש איזה משהו רע, והקיום שלך תלוי בזה שתהיה גם בודד וגם מחובר וכו' וכו'. עכשיו, אם בן אדם, עכשיו, מה היתרונות ומה החסרונות של הבדידות מאוד הבאת? שברגע שיש בדידות, אתה נהנה אחר כך יותר מהחיבור היחסי. לדוגמה, אם נגיד את בודדה הרבה שנים, אז פתאום איזה, אתה הולך ברחוב וגבר מחייף אלייך. בכלל, קרה לך נס גדול שהוא חייך אלייך ואת מרגישה סוג של הרמון. לעומת זאת, אם כל החיים חייכו אלייך, איזה מישהו בא ומחייך אלייך, אפילו מחייך פעמיים, אז את עדיין יכולה להגיד בודדה. זאת אומרת, מה היתרון של חוויית הבדידות? היתרון הוא שאחר כך שיש לך את ההפך שלו, אתה יותר נהנה מהחיבור. זאת אומרת, ככל שיותר רע לך, כך אחר כך כשיש משהו שהוא טוב לך, זה יותר טוב לך כי זה ממלא לך את החיסרון שלך מקודם. אבל אם אתה תמיד תשמר את התחושה של אני לא בודד, אז איך תוכל לקבל אחר כך תחושה של מילוי? כאילו בן אדם שהוא טוב לו להיות לבד, אז הוא לא צריך זוגיות. אז לא טוב לו בזוגיות, לא במובן של רע לו בזוגיות, במובן של הוא לא צריך את הזוגיות, אין לו שום משמעות לזוגיות, כי טוב לו ב-100% לבד. 100% במטאפורה, כן? 100%. אבל במטאפורה, אם טוב לו ב-100% לבד, הוא בשביל מה להיות בזוגיות. מה זה נותן לך? כן. ועכשיו, ועכשיו, מצד שני, אם יהיה לך כל כך רע לבד, גם אז לא יהיה לך טוב בזוגיות, מצד אחד יהיה לך מאוד טוב בזוגיות, לא לבד. מצד שני, אם כל כך רע לך עם עצמך, גם בזוגיות אתה, אם אתה לפחות חצי מהזוגיות זה אתה, אז גם אז יהיה לך רע בזוגיות. אז אתה צריך שגם יהיה לך טוב עם עצמך, אבל גם לא ב-100%. אז אני אומר, אתה צריך שגם יהיה לך טוב עם עצמך, אבל לא ב-100%. טוב, מה אתה רוצה להשיג? אם אתה לבד, והשאלה מה אתה רוצה להשיג? אם אתה רוצה לשמר על הזוגיות, נגיד, אז אתה צריך גם להגיע למצב שטוב לך עם עצמך, אבל גם לא יותר מדי. אבל זה לא להישאר באזור הנוחות ולא להתמודד עם עם מישהו שהוא מוכן שהוא נותן לך לעשות עבודה, הרי אם אתה נמצא... את מחפשת עבודה? כן. יש מלא מקומות שאת יכולה להתנדב. אבל נעתיד לו נמי אחר כך, זה הבעיה שאנחנו מתלוננות. מתלוננים ומתלוננות. אני מחפשת לבד ולהגיע לרמה טובה בזוגיות. זה מעניין אותי, כן. שלא יגידו לך מה לעשות. תני לך בשביל האינטראקציה, תני לי שנעשה את השיח כזה, בסדר? אם את רוצה, תקשיב ממני ותגידי לה. תקשיבי, אני מסביר לך משהו פשוט. מבחינתך, את חובה זוגיות כמשהו אחר. את חובה זוגיות כדרך להתמודדות עם החסרונות שלך באמצעות אינטראקציה מול מישהו אחר, משהו כזה. יפה, אבל זה לא קשור לזוגיות. את יכולה באופן כללי ללכת לנקות הגינה, ויש לך גם התמודדויות, וזה גם מול הרצונות שלך, וגם זוגיות. כל האינטראקציה זה זוגיות. דווקא במקום
נורא קל לך עם עצמך. עם עצמך, אתה עושה ב-100% מה שאתה רוצה את זה. לך באיזושהי בועה. אתה חי באיזושהי בועה. תכלס, תסתכל על זה. מה בבועה? אתה חי מדוח עצמך. מה בבועה? זה לא נכון. אז אתה לא תוכן. אתה לא עושה עבודה, אתה לא מתפתח. מה בזה שאתה לא עושה עבודה? מה בזה שאתה לא עושה עבודה? את עובדת לפעמים. איך תגדל? את עובדת לפעמים. במה? לפעמים יש לה עבודה. עובדת. מדי פעם. יפה. רוצה לקבל משכורת? מקבל משכורת, הגיוני. אם עכשיו יגידו לך הצעה, אנחנו נותנים לך במשכורת הבאה, 100 מיליארד דולר. את אומרת, נו או לא? מהפתח שלי. יפה, אבל מה הבעיה? שאם יתנו לך, לא תצטרך יותר לעבוד. איך תעשי עבודה? איך תתפתחי? תעשי עבודה אחרת. למה שתעשי לעבודה? אם יש לך כל כך הרבה כסף, למה שתעבדי? אבל את כבר לא תתמודדי עם קשיים. אני חייבת. אבל חלק מהקושי הוא גם בגלל שאין לך את הכסף. זאת אומרת, אם יהיה לך כמה כסף, את כבר תבחרי דברים יותר קרים, נכון? הרי אף אחד לא הולך לעבוד עבודות פרך. יש לו הרבה כסף. הולך לעבוד עבודות פרך? לא. אבל יש לו שיקולים אחרים. איפה אני משקיע? מה אני עושה? אבל זה לא באותו רמת לחץ. אז אתה צריכה שקורים את שלושה שבועות. לא, לא, אני צריכה לתת. רגע, אני מדבר. אז אתה לי תחושה שקורים. מה שאני בא להגיד לך, מהיבט מסוים את מאוד רוצה להתאמץ כדי להתפתח. מהיבט אחר את מתה להפסיק להתאמץ. ואומרת, אני רוצה לקבל את עצמי, שאני לא רוצה להתפתח. יש את שני עצמם. אני לא רוצה להישאר במקום שאני מצליח. ברור, את לא מרוצה ממנו. את רוצה להגיע למקום שתרצי להישאר. את למה את רוצה להגיע? למקום שתרצי להישאר ולא? את רוצה להמשיך לסבול לנצח? כן או לא? יש כן ולא. רוצה להמשיך לסבול לנצח? לא, אם מישהו... כן. את רוצה להמשיך לסבול לנצח? הרי השאיפה שלך זה להתפתח ולהגיע למצב שתהיה שלמה עם עצמך, תפסיק לנצח להתפתח. זאת אומרת שאת כן מנסה להגיע למצב של אני רוצה להפסיק להתפתח מתישהו, נמאס לי כל הזמן להתפתח במרדף, רוצה להפסיק לרדוף. את מתכוונת לומר, אני לא רוצה להתקע עם החסרונות שלי ולא להתפתח, אבל היית מתה להגיע למצב שלא יהיה לך יותר חסרונות ותוכל להתקע שם. לא רוצה להתקע שם. לא להתקע, להתענג על זה, על השלמות של עצמי. כמה להתענג? דקה? אין סוף. אם את בשלמות, אם את בשלמות. אז זה דפנה? איזה כן. לא, תראי לי את חולים, תראי לי בילדים חולים, תשימו את הכסף, מה רע? אני לא, אני צריכה לפתור. תפיסת העולם, תפיסת העולם, צריכה להנסה. כי מה שאני רוצה לומר, לעשות לשאול את זה. רגע, לא אכפת לי מה, לא אכפת לי בכלל מה שם יש המשך המשפט. זה לא מה שהוא מנסה לומר, זה מה שאני חושבת שאני מנסה לומר. לא מנסה כלום, מה שהוא מנסה לומר, מה שאני חושבת שהוא מנסה לומר. מה שאני מבינה, מתוך שאת התפיסה של החיים שלך היא כל מה שקורה הוא בעצם להביא אותי לשלמות עצמי, זהו. והתפיסה שהוא מנסה להביא לך את הצד השני שלה, שאת לא צריכה את זה, שאת צריכה להסיר את התפיסה הזאת. את לא צריכה ותישארי ואת תגדלי. זאת אומרת, אז תהיה לך תפיסה. אני לא מסגר את זה. אני יכולה להגיד משהו, אני חושב להפיץ את שאתה דיברת עליו, על הנושא הזה של הבדידות, וזה מאוד יכול לעזור לה. אני חושבת שזה יכול להיות. אני חושבת, משמע שאני קיימת. אז טוב, עד שאני אגמרת, אני צריך לשם קרובה שלי. כדאי לך. אני צריך ללכת בקרוב. או, אני אלכת לפניך, אני אולי יותר אני מתגירה. לי אולי מה יש קודם. אני לא שחרר אותך. לא, תמשיכי. אז תשחררתי בעלי. לא, דברי על הבדידות. עכשיו על הבדידות. מה שפס אותי דורגת זה ואני, השולחן העבודה שלי זה התורה. ושם, זה התחיל הבדידות, זה מגירוש, מגירוש בגן עדן. הגירוש... פעם בגן עדן אבל לא הרגיש בודד. לא, רגע, שנייה. אמרו לו, אתה בודד, אתה עובר ליד העץ הדעת, תהיה בודד, אסור לך להתקרב לך. לא, בדידות זה הרגשת גירוש מתוך עצמך, גירוש של חלק אחד. חלק אחד מרגיש מגורש, מנותק מחלק השני. לא מנותק, עכשיו הקוס פה וזה פה, גירוש, זה מין משהו כזה. ריחוק, הפרדה. זה הפרדה, אבל קשה. זה לא הפרדה של, אתה יודע, הפרדה עם נוחה, כמו בחיי הדיבלית, זה משהו חתוך כזה. זה גירוש. ברגע שאתה מרגיש גירוש, אתה אומר, אני תרגעי. ברגע שאתה מרגיש גירוש, אז אתה, אז את יכולה, את באיזשהו מקום כל הזמן ברצון הזה להגיע לנקודה שצפה לא יכולה להגיע אליה.
כאילו המקום הזה שאתה, שאת כל הזמן שואפת לדבר שכולם מתרחק, זה פה ללכת לעלי, כיוון השקיעה. להיות אף לא יכולה להגיע לשם, וזאת הגירוש הזה, זה הגירוש. וזאת הבאה. ובעצם להביא שבעצם אפשר להישאר כאן, ולתת לה... מה שאני מנסה להגיד... להסתובב. מה שאני מנסה להעביר מסר, את לא מבינה את עצמך בדיוק, נסביר לך מה את לא מבינה. בועה זה רק בהנחה שבתת מודע שלך את לא באמת שלמה עם המצב. את מתכוונת לומר שאם אתה לבד ואתה אומר הכל טוב לי, אני עושה מה שאתה רוצה, מה שאני רוצה, זה בועה במובן שאתה לא באמת עושה מה שאתה רוצה ולא באמת טוב לך. במובן הזה זה בועה. אבל לא אפשר שבאמת היה טוב לך ובאמת את עושה מה שאתה רוצה, זה לא בועה. עוד פעם, הבועה היא בעייתית ברגע שאתה משקר את עצמך. אבל אני עושה מה שאני רוצה. באמת. באמת. זה לא אמת. מה שקורה, מה ש... את עושה מה שאת רוצה מתוך מה שאת יכולה. נכון. אבל לא כל מה שאת רוצה, יש מה שאת רוצה שאת לא עושה. זה מתוך מה שאני יכולה. גם בן אדם אחר עושה מה שהוא רוצה, רק מתוך מה שהוא יכול לבוא. מתוך מה שאני יכולה, אני עושה מה שאני רוצה, אבל עדיין אני רוצה... את כי יש חוויות, את עצמך. כי יש חוויות שאת לא מקבלת אותן בלי זה.